פורמולה יותר כמו פיאט אונו. הם הוציאו שיר, קוראים לו מתי אתה חוזר. ולא, זה לא על כדור השלג של גילי. זה על נושא פחות רציני, זה על אבא של אנג'ל מהלהקה. ולא, הוא לא ברח לארגנטינה עם המנקה כמו אבא טוב. הוא בכלא! כן, הם עשו שיר על עבריין. איך אני אוהב להיות ישראלי. כל זה, שישחרר אותו מהכלא. בואנה, איך אבא של יגאל עמיר לא חשב על זה? נכון, כי זה לא עובד, זה מטומטם. זה ניצול ציני של המצב שאבא שלך נכנס אליו. ואם אתם חושבים שזה פעם ראשונה שהיא עושה את זה, אז אתם תמימים יותר מבזה של שבת. לפני 3 שנים. קשה לי לפתוח את זה, ואני חושבת שבכל זאת אני צריכה לפתוח את זה. אבא שלי בכלא. אנג'ל ברנס. למה עושים שלך בכותרת? כאילו זה איזה שיר. תראו לכם סרטון? סבתא שלי מתה. גיא פודול. אז עכשיו עם השיר הזה היא חוזרת על אותו שטיק עם איזה חרטה שיווקית שיש איזה 24 שעות לשתף את זה כדי להגיע לטובת. איזה טובת? הוא יושב על העלמת מס. המדינה עצמה שמה אותו בכלא כי הוא גנב ממנה כסף. ולא תגידו שהמדינה מגזימה 250 מיליון שקל. אנשים רוצחים בשביל הרבה פחות. בוא נשמע קצת מהמילים של השיר. סתם, סליחה. אל תשתוק, אולי תגיד מילה. האמת שכל יום עושים כבר שנה. את אבא שלך רופא במכבי, את לא צריכה לדאוג. גם הסוף הוא סוג של התחלה, אבל הסוף הזה עושה לי קצת בחילה. איזה סוף? שהוא משתחרר? גועל נפש. עושה לי בחילה כל פעם. הסוף הזה עושה לי קצת בחילה. כמה שראית אותי. וואו, רואים שאת באמת שרה. כמו האנשים האלה שמדברים מהבטן. איך היא עושה את זה? הפכתי לאדם אחר. לא! את עשית קרב ופיתחת חוש לאופנה, אבל זהו, אל תתנסי עליי. לקחתי את הספר איתי, קוראים לו המדריך למתגבר. המדריך למתגבר? החוק הראשון במדריך למתגבר. לא להוציא שיר על הטראומה שעברת. זה החוק הראשון, אני בטוח. חוק שני, לשלם מיסים. כל הזיכרונות שאיתי, לא רוצה אותם יותר. זיכרונות מתוקים. אבא, מס הכנסה בדלת. נמאסתי כבר לשאול את עצמי מתי אתה חוזר. די, הוא משתחרר עוד 2. כי 9 שנים, עכשיו את בוכה? למה הוא לא קיבל קיצור שליש על התנהגות טובה? אולי הוא לא קרא את המדריך למתבגר והרביץ לאיזה זוהר, לא חשבתם על זה. תמיד אני אוהב את הפזמון, אבל רק שאני מדמיין שזה טל מוסרי או ששטוס או אריק איינשטיין או הסופרגולד. אתם קולטים? אני לא מאמין שמפסיק אותה קלפים. נבלות. טוב חברים, תודה רבה שצפיתם. היה עוד סרטון מבית הפקות מדריך למתגבר.